פרשת השבוע, פרשת שופטים. כתוב שופטים ושוטרים תיתן לך וכולי. כתוב לא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. יש דבר נפלא שכותב, והרב אחידה, הוא אומר, אם ניקח את המילה שוחד, המילה שוחד כתובה בתורה שין חט דלת. שין חט דלת. אם ניקח את האותיות שאחרי שין חט דלת, אחרי השין יש לנו תף. בסדר של האותיות של א' ב'. אחרי השין יש לך תף. אחרי החט יש לך תת. אחרי הדלת יש לך אי. מה זה ביחד יוצא? תתה. כתוב לא תיקח שוחד, לא תתה משפט. זאת אומרת, על ידי שאדם לוקח שוחד, מה בא אחרי לקיחת השוחד? הטיית הדין. מטה את הדין לטובתו של אותו אדם שנתן אותו שוחד. חזרנו במדרש על הפסוק הזה, לא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים. כתוב שמפני מה נענש, כך אומרים חזרנו במדרש, מפני מה נענש יצחק אבינו, שלפני מותו כתוב בתורה, ותכהנה עיניו מרעות. כבר לא יכל לראות לפני מותו, מפני מה? מפני שלקח שוחד. יצחק אבינו לקח שוחד. מי הוא לקח שוחד? מעשיו. שעשיו היה שואל אותו איך מעשרים את המלח, איך מעשרים את התבן. ובגלל זה כתוב שויאהב יצחק את עשיו כציד בפיו. גם מה שהיה מביא לו אוכל, וגם מה שהיה שואל אותו שאלות, היה אוהב אותו. אז לקח שוחד. מה נגרם בגלל הדבר הזה? נקרא בגלל הדבר הזה, כתוב שכשיעקב אבינו הגיע לבקש ברכה מיצחק אבינו, הוא שאל אותו מי אתה, מה אמר לו, אנוכי עשיו בכורך. אומר רש"י עליו השלום, מה זה אנוכי עשיו בכורך? וכי יעקב אבינו שהוא איש אמת, תיתן אמת ליעקב, יאמר דבר כזה, אנוכי עשיו בכורך? אומר רש"י, לא כך קוראים את הפסוק. אומר רש"י, אנוכי פסיק. אנוכי. זה אני. מי אני? מי שאני. עשיו בכורך. אז אם ככה יוצא שבמעשה הזה שעשה יצחק, שהוא הלך ולקח כביכול שוחד מעשיו, הוא גרם שיעקב אבינו יצטרך לשנות את הדיבור שלו. זה מה שאומר הפסוק. לא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים. מי זה החכמים? יצחק אבינו. מה ממשיך הפסוק ואומר? ויסלף דברי צדיקים. מי זה הצדיקים? יעקב אבינו, שהיה צריך לסלף את הדיבור שלו, לשנות את הדיבור, להגיד אנוכי, ונסביר שאנוכי עשה בכורך, זה לא רק כוונה אותו אחד, זה המשמעות של לא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים, ויסלף דברי צדיקים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.